אנחנו כמעט על 1,600 מנועים. במיוחד. ולא בגלל שזה מספר, אלא דווקא בגלל שיש אנשים שחושבים שסיפורי מלחמה שנשכחו הם חשובים. ואני רוצה להודות לכם על כך. וכשאני מסתכל אחורה על השנה, היא הייתה אינטנסיבית. קודם כל, הפלסחה ההיסטורית. שם זכינו לצלם, ובמיוחד את מבצע אמרסט המפורסם, בעלות הברית החזקות בהפלסחה. אפריל 1945, בזמן שהקנדים התקדמו, נחתו מאות צנחנים צרפתים עמוק בשטח האויב. מבצע לאסט, הצניחה האווירית הגדולה ביותר אחרי מרגרט גרדן על אדמת הולנד. ואז הבנתי שזו הייתה הצניחה האווירית הגדולה ביותר אחרי מרגרט גרדן על אדמת הולנד, כאן בצפון. שזכיתי לצלם שם, זה באמת היה מדהים. ואתם הייתם שם אותי. ואחר כך הגיע וסטרבורג. דוקומנטרי מיוחד, אבל בעיקר אישי. פעמיים גורשו היהודים והמולוקים מווסטרבורג. אבל הסיפור של וסטרבורג לא נגמר מאחורי הגדר התיל הזו. הוא מקבל המשך בשטנברג. ידעת שבין 1951 ל-1971 כאן גרו למעלה מ3,000 אנשים. ואז גם מקבלים שם חדש, המקום נקרא מעתה וינורדשטנאי. וכמו בווסטרבורג, גם כאן נולדו ילדים. ואחת מהבנות שנולדה כאן נקראה אשר. למה זה היה כל כך אישי בעצם? ובכן, אשתי, שר, נולדה שם. ואת זה בעצם הקדשתי לה. זו דוקומנטרי מאוד מיוחד ואישי. באותה תקופה אבי חלה. ולפני שהדוקומנטרי על וסטרבורג יצא, אבא היקר שלי נפטר. שזו כמובן הייתה תקופה קשה ואפלה עבור המשפחה שלי, עבור אמא שלי. ובאותה תקופה לקחתי את הדברים קצת יותר לאט. לכן לא שמעתם ממני באותו זמן. ועכשיו, כשאני יושב כאן במרפסת שלנו, עם כוס קפה ביד, כמעט סוף 2025, ולהסתכל אחורה על שנה יפה, שנה מיוחדת, אבל גם להסתכל קדימה על מה שעוד עתיד לבוא. בסוף השנה אני מדליק נר עבור האנשים שנפלו אז, אבל גם עבור האנשים שעדיין סובלים או מתגעגעים למישהו. רגע קטן של זיכרון עמוק, של כבוד רב. כדי שלעולם לא נשכח זה. בשנת 2026 תצא דוקומנטריה חבשה. סיפור שלדעתי עוד לא סופר הרבה. הוא מתרחש בוולז'ה. אני לא יכול לספר על זה יותר כרגע. אבל אני כן יכול לומר שזה סיפור מיוחד. וזה בהחלט גם סיפור של אשתך. אז תמשיכו לעקוב אחרי הערוץ שלי ביוטיוב. כי משהו יפה עומד להגיע. תודה רבה שצפיתם על כל התגובות היפות והמפרגנות, על התמיכה המתמשכת, כי בלעדיכם הערוץ המדהים הזה פשוט לא היה קיים. ולעכשיו אני מאחל לכם שהימים הקרובים יהיו ימים טובים ושקטים. תהנו מהסיפור, תהנו אחד מהשני. ולשנת 2026 אני מאחל לכם בריאות וכוח. יגיעו סיפורים חדשים. סיפורים שאסור לנו לשכוח. אז תמשיכו לספות. מתראה בקרוב.